ורק יתרונות, רק אתה אומר, רגע, יש לו יתרונות, איך אני יכול להיות בלעדיה, אבל יש לו גם חסרונות, אז אתה בקונפליקט. כן, אז בעצם אתה אומר שאני יכול, לא משנה באיזה מצב אני נתון, אני יכול תמיד להרגיש טוב עם הכלים שנתת לי, עם האופציות האלה. אני יכול לחזור אליה עכשיו, אני יכול להגיד טוב, בא לי לחזור אליה לחודשיים, אוקיי? ואז לשחק, להפוך את החסרונות ליתרונות. או לניטרלי, או לניטרלי. יכול להיפרד ממנה שוב, ואז להפוך את ה... יתרונות, לחסרונות או לניטרלי, או למצוא להם אלטרנטיבה, או למצוא אלטרנטיבה. אז בעצם מה שקורה בתכלס זה לא כזה קריטי. אז בסוף יש לך את כל האופציות, זה עדיף, לא? אבל אם היא לא משתתפת במשחק. אבל אין לו את הבעיה, זה בהתחלה התחלנו. אם היא לא משתתפת במשחק, אז גם בזה יש יתרונות ויש חסרונות. זה שלישייה. זאת אומרת, זה כבר שלושה. לא, נגיד שהיא אומרת לו לא רוצה. נגיד שהיא אומרת לו לא רוצה. אז הוא סובל. אפשר למצוא מה טוב בזה שהיא לא רוצה, אפשר למצוא מה רע בזה שהיא לא רוצה. אפשר למצוא... אפשר למצוא... כן, אפשר למצוא למה זה לא משנה. אפשר עכשיו להגיד שהיא לא רוצה. עכשיו אפשר למצוא מה הוא יכול לעשות כדי שהיא תרצה, אפשר למצוא למה הוא לא צריך לעשות את זה. אפשר למצוא בכל הצדדים. אבל בסוף, בכל אופציה אתה נהנה. כן, אבל כשיש לך את האפשרות, את הצד שני זה כבר משהו, זה כבר לא יודע, לא מתאים לך, אנחנו נעולים. זה יש לך את האפשרות השנייה, זה כבר... מה שאני רק יוסיף לכם, תקשיבו משהו לך, תקשיבו. עכשיו בואו נגיד לך משהו. כשאתה תהיה בנגיד שלקחת את כל האופציות וישבתי עם עצמך, אמרת, אני רוצה בשביל עצמי להבין מה, איך אני הופך את שני הצדדים, אז אתה מגיע לשנה. עכשיו, שאתה תגיע, אם תגיע לזה, אתה תהיה בחוויה שאתה תישאר במצב של עכשיו. אוקיי, בעיקרון, כי למה לשנות? מה? תראה לי שזה המצב שלי, שזה די קרוב אחד לשני. לא, אבל אצלך, אתה נשאר במצב של עכשיו, כי אתה על אותו כמות חסרונות ויתרונות. כן. אבל אז אתה סובל. נכון. אתה נקרא. אז אני אומר לך, את היתרונות תהפוך לחסרונות, את החסרונות לדרום, אז לא תיקרא. אתה מבין? ואז תהפוך אותם כמה דבר. לא, להפוך את היתרונות לחסרונות ואת החסרונות ליתרונות. אתה היום, על המצב הקיים, כי 50% אתה נמשך בחבר לפה ו-50% אתה נמשך בחבר לפה. אני אומר לך, את כל היתרונות שלה, תחשוב למה הם חסרונות, ואת כל החסרונות שלה, תחשוב למה הם יתרונות, ואז תיקרא מהכיוון ההפוך. ואז תהפוך אותו עוד פעם ועוד פעם, ואז יש לך את שני הצדדים. מה היית לקרוא מהכיוון הפוך? תקשיב, היום רע לך מזה שאתה לא איתה, אבל גם טוב לך מזה שאתה לא איתה. רע לך בגלל היתרונות שלה, טוב לך בגלל החסרונות שלה. עכשיו, אם החסרונות שלה יראו לך טובים, והיתרונות שלה יראו לך רעים, אז יהיה לך את אותו דבר הכפוך. אתה תגיד, אז רע לי בגלל היתרונות והחסרונות ההפוכים. ולכן, מה הפתרון? הפתרון זה לעשות את כל האופציות בו זמנית. שהיתרונות שלה תביא למה הם גם יתרונות וגם חסרונות, והחסרונות שלה תביא למה הם גם יתרונות וגם חסרונות. ואז הייתי את האופציה לשחק עם זה, ואז אתה שווה, ואז אתה משווה. ואז אתה חופשי לגמרי, אתה יכול להגיד שזה יתרונות ולהיות שם, אתה יכול להצליח לעזור ולהיות שם. אם אתה תחשוב רק את ההיפוך, אז לא פעם נדפקת. אתה צריך להיות במצב שכל היתרונות שלה, אתה מבין למה זה גם יתרונות וגם חסרונות, ואם אתה מספיק יצירתי תמצא, ואם אתה מסביר איך, וכל החסרונות, תבין למה זה גם יתרונות וגם חסרונות. יש, בכל דבר אפשר למצוא. אז אני צריך לבחור את זה במידה שאני רוצה שדוגרו מצטרך. מה זה אחר כך? זה לפי מה ש... לפי העניין. לפי המצב הנתון. אם אני לא איתה, אז אני חייב להפוך את זה ל... נכון, אז תסתכל, אז תגיד לך, זה טוב מאוד. ואם אתה לא איתה ויבוא לך להרגיש רע, אז תגיד, לא, יש בה יתרונות. ואם אתה איתה ויבוא לך להרגיש רע, אז תגיד, יש בה חסרונות. אבל אתה יכול גם להגיד את ההיפוך. עכשיו נשאר לי לעשות את העבודה הזאת. זה רק עניין של התבוננות, של התבוננות, כי ההתבוננות משנה את החוויה. עכשיו אני רוצה להוסיף משהו. כן, אני רוצה להגיד לגבי משהו. מהניסיון שלי, כשנצמדים לפה או להרצאות, בהתחלה, כשאתה מנסה לעשות את העבודה הזאת, קשה לך, כי הראש שלך עובד עדיין בסוג שמקשיבים עוד, או שקוראים, או שמתבוננים, פתאום באים לך רעיונות חדשים איך להסתכל הפוך, שזה עצמו עוזר לך. לעשות את העבודה עצמה. כי לפעמים, אתה יכול לעשות את זה, אז יכול לקחת לך עוד עשר שנים אולי, עוד 20 שנה. כשנצמדים, דוגמה, לפה, או לספר וזה, אז כבר הרעיונות נכנסות לך, וזה כבר יותר קל. מה שהוא אמר, עכשיו בואו נחזור יותר פורמלי. מה שהוא אמר, זה שככל שאתה מגיע לפה יותר פעמים, וקורא יותר את הספר וכו' וכו' וכו', אז המוח שלך, קולט את המוח שלך מתחיל להסתגל, זה כמו שאתה עושה אימוני כושר בחדר כושר, או עושה אימוני כושר רק בשדה קרב.
תבין, אתה יכול להגיד, מה, אני מתאמן תוך כדי מלחמה, ואתה יכול להגיד, לא, אני מתאמן באימונים. תבין, עכשיו, ככל שאתה יותר קורא, אז המחשבה שלך מתהפכת, ומתהפכת, ומתהפכת, אז אתה כבר טיק-טק, אתה, יש לך על זה, כן. עבדתי כמה חודשים עם השיטה של ביירון קייטי. רגע, זה נושא אחר? לא, אותו נושא בדיוק. אוקיי, אתה תזכור את השאלה הזאת? אתה תזכור אותה? אני רוצה להגיד עוד משהו. עכשיו, תבינו משהו פשוט. מה שאמרתי לו זה נכון, אבל אם הוא יעשה את מה שאמרתי לו, ב-100% הוא יהיה במה שנקרא אחדות. אבל מה שאני מנסה לומר, זה שאחר כך כשהוא בוחר צעד, הוא לא יכול להישאר על המקום של, טוב, זה גם יתרונות וגם חסרונות וגם חסרונות וגם יתרונות, כי אם אתה נשאר על אותו מקום, אז אתה לא פה ולא שם. כאילו אם אתה תהיה איתה, נגיד תחליט שאתה חוזר אליה, כי למה? כי הבנת שהיתרונות של שהחסרונות שלו זה יתרונות, אבל בו זמנית אומר, רגע, אבל גם היתרונות שלו חסרונות, אז אתה כבר לא פה ולא שם. שזה לא בהכרחה, גם בסדר. אבל הראינו שאחר כך שאתה בנפרדות, אתה חוזר כאילו לנפרדות, עכשיו אתה כן ננעל על משהו. אתה כן ננעל, לא. זה יתרונות. אז אתה יכול לחזור לו את היתרונות, אבל אז אתה, כאילו אתה כן נכנס לתוך זה, זה לא שאתה תמיד נמצא על השווה. בתת מודע שלך איפה שהוא בעומק, הכל שווה. זה שווה אם אני חי, זה שווה אם אני מת, זה שווה אם אני בריא, שווה אם אני חולה. אבל בחיצוני אתה לא נמצא על השווה. כי על השווה אתה לא תפעל, אתה לא תוכל, למה אני יכול לשווה? אתה מתחיל לשמור על פעם מסוים. נכון, בדיוק. לא, אתה צריך לשמור על פעם כדי לעשות תנועה. כדי בסוף להחליט, האם אני מוחק את זה או מתקשר, יש לך, נגיד שיש לך את המספר שלה. אתה בסוף צריך להחליט, לא שאתה מתקשר או שאתה מוחק אותו, נכון? כדי לבצע את הפעולה הזאת, מתוך השווה אתה תישאר על המקום הקיים. כדי להחליט בסוף, טוב, שזה גם בסדר, אתה יכול להגיד, זה גם גרבה, בוא נשאיר על הקיים. אבל כדי לקבל את ההחלטה אם למחוק את הטלפון או להתקשר, אתה צריך לנקוט עמדה, אתה צריך לבחור. איך תבחר, איך שאלה אחרת. כן, אתה בסוף, אתה כאילו צריך לשקר לעצמך משהו, צריך להגיד לא. להחליט שאני רוצה להעלות את בדיוק. האסטרונות או הפוך. בדיוק, בדיוק, בדיוק. רגע, שמה רצית לשאול? רציתי לשאול בעניין של מה שדיברתם על האמון להפוך את זה. להפוך את זה לחיסרון למשל, אוקיי? אוקיי. אז אני עבדתי הרבה עם השיטה של ביירון, והייתי לוקח משפט מסוים. בוא נעשה את זה בפני עצמו. זה קשור, אני שואל שאלה, זה קשור ספציפית לאקסיט, או זה קשור באופן כללי? זה באופן כללי. אז בוא נדבר על זה בנפרד. אוקיי. אוקיי, אז הבנו שאלות על הנושא הזה. על הנושא הזה?